לנו היה מצב שגם כן הייתה דילמה של קנייה או לא. אני זוכר שבשלב מסוים בבונקר פתאום ראיתי גופייה לבנה מתרוצצת בין החבר'ה. וחבר'ה התחילו לדבר על קנייה, ואני דיכאתי את העניין הזה עוד באיבו, לא כתוצאה מגבורה, אלא לא היה לי בראש להיכנע. זאת אומרת, זה לא זה שכתוצאה משיקול החלטנו, רבותיי, אנחנו צנחנים לא נכלאים, מין דבר כזה. זאת אומרת, המחשבה הובילה דבר אחד, היה לך הרגשה טוב, בסדר, את המלחמה על התל, הפסדת. עדיין הם לא בבונקר, עדיין הם לא הורגים אותנו. המצב היה שונה אחרי שהיה רימונים. אז היה ברור שחיים אותנו הם לא יתפסו. זאת אומרת, משום מה לא עלה העניין של קנייה, ושהוא עלה על ידי ראיתי גופייה מתרוצצת, אני דיכאתי את העניין הזה, נדמה לי שאפילו איימתי בנשק, אני לא זוכר. זאת אומרת, פעם אחת איימתי בנשק על לדבר או לא לדבר, נדמה לי גם בזה, כי זה הייתי כבר בשלב המטושטש, זה נוטה לחוסר ההכרה, או אחרי חוסר ההכרה, שהתחילו להיכנס פנימה הרימונים. בשלב שעוד תפקדתי לגמרי, הסורים היו בפתח, זאת אומרת, 1.5 מטר מאיתנו. ושמענו אותם מדברים בערבית, ושמענו את הרשרושים, ושמענו את כל חריקת נשק על החגור שלהם. ואז היו 2 בפתח הזה, הגדרתי לכל אחד את המשימות, ואמרתי, הם לכאן לא נכנסים. אחרי זה קיבל, לדעתי שלא בצדק, בעיתונים והכל פורסם שהחלטנו להתאבד עם רימונים יחד איתם, אבל זה בהחלט לא נכון, הכוונה הייתה אופנסיבית לגמרי, זאת אומרת, אם מישהו מציב את הרגל שלו בפתח הוא חוטף רימון, זה שגם אנחנו נחטוף את זה, זה פועל יוצא, אבל לא התכוונו להתאבד בכלל. זאת אומרת, זה סיפורים של עיתונאים. חשבנו לדפוק אותם בפתחים, זאת אומרת, ייכנס אחד לדפוק, עוד פעם לדפוק, בעוזים וברימונים. בשלב מסוים אפילו הייתה לי, זאת אומרת, רצתי החוצה, מזה יש לי את הרימון בתחת, זאת אומרת, שהם דפקו כבר מהצד הזה, רציתי לצאת דרך הפתח השני, וצעקתי למישהו בוא איתי, ויש, זאת אומרת, לא זוכרים היום בדיוק מי זה היה, רצינו לצאת דרך פתח צפוני, לבוא לדרומי, להרוג שם את השניים שיורים עלינו ולהיכנס חזרה, זאת אומרת, לעשות נגלה ולהיכנס חזרה. שחטפנו את הרימונים כבר, זאת אומרת, אני חטפתי בהתחלה, הייתי פצוע מהבוקר, חטפתי עוד נתזים בראש וחטפתי עוד רימון, והתחלתי לשקוע לתוך חוסר הכרה, אז המומנט של קנייה היה כזה, זאת אומרת, פר תרגיל, זרקתי לחלל החדר, כי לא ידעתי, א', לא הכרתי את כל השמות של השריונאים. ב', אני לא בטוח שחשבתי שאני יכול להגיד למישהו מסוים לצאת, לא מבחינה מוסרית, אלא מבחינה פיזית. זאת אומרת, לא ידעתי מי פצוע ומי לא פצוע, מי מתפקד ומי לא מתפקד. הרי אחרי הרימון הראשון, כמו שמספרים על רימונים, התערבבנו כולנו והיינו הרימה במרכז החדר. לפחות לגביי, רבצו עליי עוד איזה 2, שאני לא יודע מי הם ולא יודע מה הם, אז זרקתי לחלל הבונקר, שמישהו יצא, שיקנה ושיגיד שכולם בפנים הרוגים ושילך בשבי. זאת אומרת, הכוונה הייתה איכשהו, כל הזמן היה לי בראש, לשכנע את הסורים שאנחנו מתים, לעשות קולות של מתים, כפי שקראנו לזה אחרי זה. ונדמה לי שזה הצליח. זאת אומרת, הבחור היה בחור יצחק ניגרקה, וזה מתקשר לשאלה שלך הקודמת. שיתר על כן, לא זה שאתה נותן פקודה לחייל מסוים לבצע משהו, אלא אתה אומר שאחד החיילים יעשה את זה, וזה היה לדעתי מעשה נועז. זאת אומרת, לצאת מבונקר אל כוח סורי, שאתה לא יודע מה הגודל שלו, מה האופי שלו בחוץ, זאת אומרת, אופי של סורים, הרי כולנו קראנו על הסורים. לצאת החוצה, להיכנע, ושהוא חזר מהשבי, דיברתי איתו, הוא עשה להם פשוט, יצא החוצה, והרים ידיים, אמר להם, היינו 4 בפנים, והיה לו חליפת טנקיסטים, 3 מייט, ואני וואחד. זה מה שהוא ידע להגיד, זאת אומרת, הוא עשה את זה. הוא הלך אכן בשבי, וזה הציל את כולנו. השאלה הבאה, אני מבין שיריתם הרבה.